שבוע, ככה זה יהיה גם פרשת בו, אבל גם בשלח, גם בשני הצדים, ומהם נגזור יסודות אמוניים למה שמתרחש היום בארץ ישראל ובעולם, ואחר כך נשוב לישיבה שלנו, ואחר כך לחנוכה בית המדרש של הישיבה שלנו. אז נתחיל בפרשת בו, בהתחלה, תחילת הפרשה. כתוב משפט מאוד מאוד תמוע, שכל מי שיש לו לב רגיש ומושפע מתורת ישראל, שואל שאלה, שואלים טוב זה העד, אין לנו חובה מספיק. נעשה לכוון, יש לו מי שדע לכוון. פסו מכוון. תנסה, זה שואלים טוב, אם זה שואלים טוב אני אמשיך. עצמי אני שומע עם עד. טוב, אנחנו נמשיך, שיקום שיר. אומר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני אכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי אשר שמתי בה. זאת אומרת, מצווה עלינו, אנחנו מצווים לספר באוזני בנינו ובני בנינו את מה? את אשר התעללתי במצרים. שהקדוש ברוך הוא התעלל במצרים. המושג הזה להתעלל הוא מושג לא פשוט, לא מובן לנו כל כך. מה זה להתעלל? היום המושג להתעלל זה לבוא אל מישהו ולדקור אותו עם הסכין ולסובב את הסכין. לא רק להתעלל. אנחנו רגילים לייחס לתכונה הזאת של התעללות, סוג של אכזריות, אולי לרשעי אומות העולם. אבל ריבונו של עולם פועל במידת אכזריות. אנחנו יודעים שכמו שאומר הרמב"ם בהלכות שבת, על המטה שאין משפטי התורה נקמה בעולם, אלא רחמים וחסד ריינה בעולם. משפטי השם ישרים. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לחוס על בעלי חיים. ואפילו המצרים, כאשר טבעו בים, אומרת הגמרא, מעשה עדיין טובים בים, ואתם אומרים שירה. ואפילו על נינווה, העיר הגדולה, שהיא הייתה מלאת חטאים, מלאת חמאס, אומר הקדוש ברוך הוא, ואני לא אחוס על נינווה, העיר הגדולה. ופתאום התעללתי. ואם תגיד, טוב, בוא נתעלם רגע מהמילה הזאת, בוא לא נשים לב אליה. אומר לך, לא, תספר באוזני בנך ובן בנך. את אשר התעללתי במצרים, ואת זה תספר. מזכיר לפעמים שילדים, כי ילדים מספרים איזה סיפור, אז ילדים קטנים לפעמים עושים איזה דמיון כזה, ואני אקח אותו, ואני אתן לו, ויחתוך אותו, כל מיני. אספר באוזני בנך ובן בנך, אשר התעללתי, זה הנהגה האלוקית. שיהיה עצומה. וזה באמת תלוי בשאלה, מה הכוונה להתעלל? רש"י מסביר, תגידו טוב, אולי להתעלל הכוונה משהו אחר, לא מה שאנחנו מתכוונים. אז רש"י אומר, שהתעללתי במצרים, אומר רש"י, אשר התעללתי, שיחקתי, כמו התעללת בי. כאשר בלעם אומר לה, אתונו, כי התעללת בי, משחקת בי, את מתחזרת אליי. הלא, וכן מביאים ישמואל, הלא כאשר התעלל בהם, אמרו במצרים, ואינו לשון פועל ומעללים. אל תחשוב שהתעללתי זה לשון עוללתי או פעלתי. לא, זה לשון שיחקתי בהם. שאם כן אומר אז שיהיה לו לכתוב עוללתי, אשר עוללתי, מה זה התעללתי? אלא הכוונה, כמו שהוא אמר מקודם, שיחקתי בהם. הם בשביל לצחוק. וגם הרמב"ן ככה מסביר, כמו רש"י, אשר ציחקתי בהם, כמו השם ישחק למה. נוהג להם, שוחק עליהם. וזאת אומרת, לפי פירוש רש"י, הקושייה שלנו בעינה עומדת. הוא לא אומר לך, אל תחשבו, אל תגיד, תסביר לי, זה הסבר אחר, הכוונה עלילות, פעילות, לא. הכוונה, כן, כן, לשחוק, להתעלל. לעשות איזה צחוק, והם רוצים מהדבקות ואתה צוחק. והצחוק הזה, זה אני קורא לזה, במיתולוגיות של עבודות זרות, יש מושג שנקרא סיזיפוס, מושג אלילי, שהאליל רצה להעניש את אלה שהלחמו בו, אלה שגנבו לו, אלה שלקחו לו, ואז הוא אמר לאותו גיבור יווני, קח את הסלע הזה,
תעלה אותו לראש ההר. והוא עובד קשה ומעלה אותו לראש ההר. אחרי שמעלה אותו לראש ההר, אז האליל נותן בעיטה על הסלע, והוא מתגלגל, והוא מסתכל מלמעלה, עורך הסלע מתגלגל, מתגלגל, והוא בוחב, והאליל צוחק. ואז הוא אומר לו, עכשיו תעלה אותו עוד פעם אל ראש ההר. ועוד פעם הוא מעלה אותו בשביל כוחותיו. ואז שהסלע בראש ההר, הוא עוד פעם נותן את הבעיטה, וזה היה עונשו של אותו גיבור שנלחם באלילים. זה נקרא היום ביטוי, זה בביטוי סיזיפי. עבודה סיזיפית זה בעבודה ללא תכלית, שהיא חוזרת על עצמה ואין לה שום תכלית ושום קיום. אבל החשיבה האלילית הזאת, תחשבו, זה נורא לחשוב, זה האליל. אז זה, הצחוק האכזרי הזה, זה תפיסה אלילית, זה לא תפיסה יהודית. אז מה הפירוש של שרית הללת לפי השם? מה זה השם ישחק לנו באמת? מה הכוונה בכל הדבר הזה? נשאיר את השאלה הזאת פתוחה, ונעבור לפירוש אחר. ואחרי זה נשוב. נעבור לפירוש הרשב"א. בשונה מרש"י, רש"י הסביר אשר התעללתי, שיחקתי, כמו התעללתי. והוא אומר, אם זה היה פעולה, צריך להתעללתי. אבל הרשב"א, נכדו של רש"י, שמדבר על הפשט גם כן, אומר, התעללתי, אומר רשב"א, נקרא לכם, פירוש עוללות, נקרא, עלילות. אחד נקרא... התעללתי פעולת עלילות. פעולות. התעללתי, כלומר, עשיתי, בדיוק מה שרש"י שולל, רשב"א אומר, עוללתי, כוונה עשיתי פעול כמו עליליה, רב עליליה. יש הרבה עלילות, אתה יוצר עלילות, נורא עלילות על בני אדם. יש עלילות, פעולות, פעילויות. ככה מסביר רשב"א, בדיוק כמו, לא כמו רש"י. וגם התרגום אונקלוס, תרגום לנתן, מסבירים, מה זה התעללתי, מסביר התרגום אונקלוס, ובדילתי תשתאה קדם ברך ובר ברך ית ניסים דעבדים במצרים. את הניסים שעשיתי במצרים. מה, אז מה הפירוש? מה זה ניסים שעשיתי? זה שיחקתי? ברור שהתרגום שאונקלוס, בעצם שרשמה מסביר כמו אונקלוס, שהכוונה לעשות ניסים, התעללתי, כלומר, פעלתי עלילות. זה מה שאתה רוצה לדבר לבעלים שלך, את הניסים, את העלילות, הפעולות הנשגבות שעשיתי. זה לפי אונקלוס וגם התרגום נתן. אני רוצה שיש פה מחלוקת לכאורה, איך מסבירים את המושג התעללתי. ולפי רשב"א, הקושייה שלנו ברורה, היא נפתרת. אין הכוונה התאכזרתי, ברור שלא, הכוונה את כל העלילות והניסים והמופתים שנעשו במצרים, זה הכוונה. טוב, כמובן שקשה לפי רשב"א, מה שרש"י הקשה, אתה צריך להגיד, אשר עוללתי. מה זה אשר התעללתי? תגיד, עוללתי, פעלתי. על כוכך, שלפי הרשב"א ואונקלוס, יש משהו עמוק שהתורה בוחרת להסביר לנו דווקא דרך המילה התעללתי. בלשון, אחד הבניינים, זה בניין התפעל. יש לפעול ויש להתפעל. להתפעל, חלק מהגדרה של הבניין הזה זה ש... זה בעצם זה פעולה הדדית בין שניים. מישהו פועל עליך פעולה ואתה התפעלת ממנו. זה לא פעולה חד צדדית, זה פעולה דו צדדית. זה נקרא התפעל. אז מה זה לפי זה התעללתי? כנראה לפי זה התעללתי, זה פעולה כפולה, יש פה הפשט, זה פעלתי, כמו שמסביר רשב"א. אבל עדיין נשאל למה התורה השתמשה במילה הזאת דווקא בצורה הזאת של המילה, שזה מה שהביא את רש"י להסביר מה שהוא הסביר. אלא צריך להסביר לפי רשב"א, לדרוש להאמין לפי רשב"א, שהתעללתי, אין הכוונה אך ורק פעלתי, אלא יש פה עוד גוון שנוסף, שכביכול נפעלתי, כלומר הגבתי. ומי שמתבונן במהלך עשרת המכות וכל יציאת מצרים, רואה את הדברים האלה בצורה בהירה ומדהימה. אומנם אנחנו התרגלנו לזה, כי אנחנו מתרגלים לפסוקים, אבל מי שמתבונן יכול להתעורר מחדש ולהבין מה קורה פה בכלל. הקדוש ברוך הוא הוציא יציאת מצרים, והוא צריך 10 מכות, וכל פעם הוא מגיע לפרעה, מה כן, מה לא, מה כן, מה לא. אתה מסכים, אתה לא מסכים. בשנייה אחת הכל יכול להיעלם, בשנייה. תקרב את כדור הארץ לשמש בעוד כמה קילומטרים והכל נעלם. זהו. מה צריך יותר מזה? תגיד, מה, אז הכל ייעלם? לא, אז תכוון שיהיה מול המצרים. מה הבעיה בכלל? כל הסיפור הזה לא מובן. והסיפור הזה, רואים שהוא מכוון ובנוי ככה, שיש משמעות לפעולה של פרעה. ויש משמעות לפעולה של משה. הקדוש ברוך הוא מפציר במשה 7 ימים, תלך, תלך, לא רוצה, כן רוצה, לא, ואיך הרב השם ממשה. מה הוא צריך את משה?
תעשה לבד. צריך את משה? לא, צריך את משה. תרים את היד, תוריד את היד. תלך לפרעה, תחזור עם פרעה. תלך תעתיר ותחזור. משה הוא דמות משמעותית בכל הסיפור של מצרים. עד כדי כך שכתוב, גם האיש משה גדול מאוד בעיני מצרים. למה האיש משה עושה בסיפור? כי אמרו לי את האיש משה פועל. קראת הים, אומרים. שלח מלאך ויצא ממצרים. משה הוא אישיות דומיננטית בסיפור. ולאידך, פרעה הוא אישיות דומיננטית בסיפור. עד שפרעה לא אומר כן, עם ישראל לא יוצא ממצרים. זה מה שקורה פה בתלמיד, זה המצרים. אבי מורי, שיחיה בהר בזה, באחד היסודות, שיטתו, שמדביר שבחירה חופשית, יש בחור כמעט לא מתאר בבחירה חופשית בתוך האדם, אז הוא אומר, שהכבדתי את ליבו, הכוונה היא עצם זה, שאת צריך, שכאילו הקדוש ברוך הוא מחכה לאישור של פרעה, זה בעצמו גורם לפרעה להכביד את ליבו. וזה מאוד ברור אחר כך מקריאת הים, המדרש שאומר שבמכת בכורות כתוב בכל אלי מצרים יעשה שפטים. אז כל האלילים נמסו, חוץ מבעל צפון, שהוא היחיד שנשאר. אומר המדרש שפרעה התעורר להילחם וגייס את כל עבדה ועמו למלחמה, כלומר תראו, כל האלילים שלנו הכל נשבר, חוץ מבעל צפון. זה רבותיי, בעל צפון הוא המלך האמיתי. והוא גם מערבב אותם שם, כי אמר פרעה נבוכים הם בארץ, הגיע להם במדבר. כלומר, הקדוש ברוך הוא, וזה ישראל עוד פעם אחורה וקדימה, ולא למקומות הנכונים, ליד בעל צפון, כדי לעזור לפרעה לחשוב שבעל צפון הוא מסובב את הסיבובים, ולגרום לו ללכת להילחם. זאת אומרת, שגם הכבדתי את ליבו לפי המהלך הזה, זה לא התערבות ישירה דווקא, אלא בניית סיטואציה שמעוררת את המקום הזה שהכבדתי את ליבו. אבל בוודאי, וזה ברור, שהקדוש ברוך הוא מחכה, ומשה מחכה, וכולם מחכים לאמירה של פרעה, כן. תגיד כן. וגם שפרעה אומר כן, אגב, יש איזה מדרש גם כן, ראיתי, מדהים. מדהים לראות איך העריצים עשויים אותו DNA. אז כתוב שפרעה, כתוב שמצרים, הייתה צעקה גדולה במצרים. אמרת, נחזור לצעקה. ולמה הייתה צעקה גדולה במצרים? כי הבכורות הרגו, לפי המדרש, כי אמרו, מה זה, אנחנו הולך להסיר לתת. קצון לטבח, הרגו אחרים. והבחורות עצמם נהרגו, וגם פרעה הרג חלק גדול מהעבדה ושריו, שגרמו לו שהם היו מאלה שהתנגדו. אז הוא הרג אותם. אומר המדרש, משל לכלב, שכאשר הוא חוטף מכה, והוא לא יכול להחזיר, הוא הולך ונושך כלב אחר. מי שמכיר את תולדות העמים, אתן לכם דוגמה האחרונה, בזמן סטלין, היה מנהיג הונגריה, אני חושב, שהיה כפוף לברית המועצות, שהיא שחררה 100,000 יהודים לעלות. וסטלין שמע את זה וכעס מאוד וזעם בנשיא ההונגרי, נראה לי זה היה הונגריה, או מדינה אחרת בת חסות כזאת. והוא כל כך נבהל וכל כך כעס, הרג את שר הפנים שלו ואת שר החוץ שלו, ושר המשטרה שלו, 4-5 שרים, הרג את כולם. ולקח עוד כמה שם אותם במעצה. זה מה שהיה. אני אומר לך, מה קורה פה? איזה מין, איך הם עובדים? אז זה היה אז, וזה גם קורה היום. אחד התהליך הזה של הרשעים, הוא מלא תסכול, הוא לא יכול להוציא את זה על מי שתסכל אותו, אז הוא פשוט הורג אנשים אחרים. כל פנים זה מסוגריים, נחזור חזרה. אנחנו רואים שפרעה בעצם היה צריך להגיד שהוא מוכן. ולא רק זה, אם דיברנו עכשיו רק על זה שהמכות, תהליך היציאה ממצרים היה תלוי גם במשה וגם בפרעה, במכת בכורות השותפות האנושית השתכללה עוד יותר. כי עד מכת בכורות, כל המכות נעשו, זה לא תלוי בידי, זה לא בתוך האדם. מכת בכורות, אני אסגור את הדלת הזה. מכת בכורות נעשתה, אולי אחר כך אם אפשר לדחות את התחום. אם אפשר לדחות, שידחו, תבדוק. על כל פנים, מכת בכורות נעשתה, מה זה מכת בכורות? כתוב שתי דברים מכת בכורות, כמה דברים. אחד, מצד עם ישראל. עם ישראל היה שותף במכה הזאת, למה? כי חלק מהמכה הייתה לדלג על בתי ישראל ולהקות המצרים, הרי כמו כל המכות האחרות שהיה הבחנה.
כמו אור, כמו החושך, כמו דברים אחרים. ההבחנה עצמה היא חלק מהסיפור של המכה. ובזכות זה ששמו את הדם על הבתים, גם הוא בעצם שהמשחית לא נגף את ישראל. זאת אומרת שעם ישראל היה שותף בחלק מהסיפור של המכה הזו. וזה רמוז, והיה דם לכם לאות על הבתים. כלומר, זה אותות ומופתים שלא רק הקדוש ברוך הוא שם, אלא גם עם ישראל שם. המשך האותות והמופתים של הקדוש ברוך הוא זה ישראל. הדם לכם לאות, לכן זה אותו ביטוי, אות, אות על הבתים. אתם תהיו שותפים במכה, באות הזאת של מכת בכורות. וזה מצד ישראל, וגם מצד מצרים. אם נשים לב, המכה העיקרית, אבל זה, אני אגיד את זה גם כן בקצרה, אחד הביטויים המפליאים במכות מצרים זה הביטוי למען תדעו, כי אין כמוני בכל הארץ. הביטוי הזה, אין כמוני בכל הארץ, ביטוי לא כל כך מובן לנו. מה הפירוש, כי אין כמוני בכל הארץ, אפשר לביטוי כפשט, אבל זה יכול להישמע כמו מלך בשר ודם. ומסביר בזה אברבנאל דברים נפלאים. הוא מסביר את כל המהלך של המכות, איך בהתחלה זה אני השם, אחרי זה אני השם בקרב הארץ, ואחרי זה אני כמוני בכל הארץ, שזה גם כן רמב"ן מפורסם, וגם הרב אבא בזה נרוח, עוד הרבה. אבל אברבנאל מסביר, הוא אומר, אין כמוני בכל הארץ, הוא אומר שהמכות האחרונות באחד, היו כאלה שלא היו דוגמתם בעולם, הברד, כתוב שלא היה מכמוני במצרים, ליום היווסדה והדעתה. כלומר, זו מכה שלא היה כמוה בעולם, לא היה סיטואציה כזו. וגם הרבה, כתוב שלא היה כמוה, רחב לא יקן. חושך לא כתוב, כי לא היה התראה. אבל מן הסתם שלא יודע, אבל פתאום חושך, שיש חושך, פתאום בלי שום סיבה, שלושה ימים. ובכורות, מה כתוב בבכורות? מה כתוב? איפה כתוב שלא היה כמוה? לפי המהלך הזה, מה? מה תגידו אתם? צעקה. כתוב גם בהתראה וגם במכה שלא, שהייתה צעקה שלא היה כמוה. אז אין כמוני בכל הארץ במובן הזה, שזה פעולה שאין כמוה בכלל, אין מציאות כמוה. זה רובד אחר בהבנה של ההשגחה, בהבנה שיש פה, שמי שמתגלה פה, זה מי שמהווה את הכל. וזה לא איזושהי פעולה בתוך המציאות, זה פעולה שמהווה המציאות. אין דבר כזה, אין מושג כזה, זה מושגים שלא מכירים אותם. אז עכשיו, מה המכה לפי זה בעיקר? זה לא רק זה שהבחורות מתים. אלא שהמצרים צועקים צעקה כזאת שלא היה כמו אף פעם. הצעקה זו המכה. עכשיו, המכה כצעקה, מי עושה את הצעקה? זה לא משהו חיצוני. זה צעקה של מצרים עצמה. כלומר, המכה עצמה, המצרים עשו את המכה עצמה. הם צעקו. הקדוש ברוך הוא יצא את הסיטואציה שאיתה המצרים צועקים. אבל המכה עצמה, המצרים היו שותפים בה, בצעקה, כי זה חלק מהמכה. הצעקה, לפי מה אנחנו נשמע עכשיו. אז זה שמכת בכורות, לא רק משה ופרעה היו שותפים, אלא זה התרחב למצרים מצד אחד, לצעקה, ולישראל מצד שני, זה אדם לאות על הבתים שיצר את ההבחנה. אז מכאן ומכאן אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, בתהליך המכות, נתן חלק מאוד משמעותי לפעילות האנושית, והוא כאילו פועל איתה. פרעה אומר, והוא אומר, לך תחזור ולך תבוא, ותתפלל ותחזור, ועוד מכה ועוד מכה, והפעם הזאת, הפעם הבאה, והוא עונה לו, ומשה תלך ותחזור, ועם ישראל והמצרים, זה נקרא התעללתי. זאת אומרת, אל תחשוב שהקדוש ברוך הוא פועל בעולם אך ורק בצורה כזאת שמנוטרלת מהעשייה האנושית. לא. ולכן תספר באוזני בן חובן מיכל, לא רק אשר עוללתי למצרים, אשר התעללתי. תסתכל ותראה שבהיסטוריה הזאת של יציאת מצרים, שהיה סדרת מופתים גלויים מדהימים, כי איפה רואים דבר כזה, כמו שאומר השמה, תשאל מקצה השמיים, מקצה השמיים. השמיים, כל אלוהים מדבר, אלא מתוך האש, כאשר שמעת עליו, איך היא, אור, הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, במסעות, באותות, מופתים, מלחמה, וזוח הזה. האם יש דבר כזה על פני הגלובוס, היה דבר כזה? ובתוך המערכת העצומה והאדירה הזאת, תשים לב, תספר באוזני בנך, ובנך, שיחיו את כל ההיסטוריה של עם ישראל, והם יראו אחרי זה מלאכים ומושלים, והרבה דברים, וצרות ובעיות. שימי לב אשר פעלתי, תסתכל שמצד אחד יש פה ניסים גדולים כמו שאומר אונקלוס. יש פה פעולות אדירות שנעשות, אבל מצד שני, יש פה פעולות אנושיות משמעותיות, ובחירות אנושיות משמעותיות בתוך הסיפור הזה. וזה תספר. אל תחפש ניסים רק כמו שהיה לחזקיה עם סנחריב. תחפש ניסים כמו דוד המלך. תחפש ניסים מסוגים משוכללים, מסוגים שיש בהם לא עוללתי אלא התעללתי. שזה הסוד של התהליך של יציאת מצרים. ספר באוזני בנך, אומר לך את אשר התעללתי במצרים. וזה דבר עמוק ועמוק מאוד בהבנה הזו. רב העליליה,
גדול העצה ורב על אליה. זה לא רק שאתה פועל פעולה וזהו, כולם ניצבים. לא, גדול העצה ורב על אליה. עם בני אדם. ואחרי שהבנו את זה, את המהלך הזה, של הרשב"ם, של אונקלוס, נחזור חזרה לרש"י ולרמב"ן. מה זה שיחקתי? מה זה משחקתי? בכלל, המילה שיחקתי, כן, שיחקתי. מה זה שיחקתי? המילה משחק. יש לנו בתנ"ך, ורוגזים משחק למה? זה משחק, הוא נוחק עליהם, אבל לא רק זה. גם המילה משחק, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, משחק, יש ששחקו על הרים לפנינו, זה נשמע סוג של משחק, אמנם יש שפיכות דמים כנראה, אבל סוג של משחק, אבל אני חושב שהביטוי, המקור הכי הכי מובהק, זה ילדים וילדות משחקים ברחובותיהם. עוד ישבו זקנים, זקנות, שניים, ילדים, נבואה שמתממשת היום לעינינו, אנחנו רואים ילדים וילדות משחקים ברחובותיהם, ופה משחקים זה כמו שאנחנו עובדים משחקים. אז יש לנו מקור שהמושג משחק הוא משחק ממש כמו היום. ברור. יש, כמו שאמרתי, עוד מקורות שהם נוגעים בהבנה הזו. עכשיו, שימו לב מה זה משחק. משחק זה כאילו יקום מקביל, לקרוא לזה. אתה נכנס, יש חוקים, יש כללים למשחק. יש קבוצה מפה, קבוצה מפה, אתה קובע את הכללים. זה יכול להיות להכניס את הכדור לסל, זה יכול להיות כדור לשער, זה יכול להיות לנצח בשחמט, זה יכול להיות טקטיקו, כל משחק. יש את הכללים משלו. מה הכללים של המשחק? 1, 2, 3, 4. נכנסים בתוך הכללים וחיים, משחקים עם הכללים. שלפעמים, או בכל רגע נתון, כל אחד יכול להגיד זה או לא רוצה לשחק יותר. כמו שאומרים ילדים, שוברים את הכלים, לא משחקים. צבנת אותי, הפרעת לי, סוף שני לא משחקים. נגמר המשחק, הוא צריך חזרה לעולם האמיתי שמסביב. כי גם הילד מבין שסוף סוף יש משחק. אמנם, יש הבדל בין לבוגר. הילד, הוא אוחז את המשחק, הוא נמצא בתוכו. המבוגר יכול לאחוז גם את המעבר לו. דיברנו על זה פעם באחד השיחות. ובעצם, ההבנה הזאת, שיש פה משחק, זו הבנה מאוד עמוקה. כי במשחק תמיד יש כוחות, יש כוח מול כוח. הכוחות צריכות להיות שווים, פחות או יותר. זה לעומת זה עשה אלוהים. אף פעם בבחירות, כן, אתם עושים בחירות. היום גם עושים בחירות בקבוצת כדורסל שבוחרים קבוצות. בזמני היו עושים בחירות. זאת אומרת, שני הכי טובים עומדים אחד מול השני, ואז כל אחד בוחר מישהו אחר. הוא בוחר ואת השני בוחר, הוא בוחר ואת השני בוחר, והיא בוחר, חמישי בוחר, וככה נוצרים כוחות. אחרת זה לא כוחות ואין משחק. אז כשאתה יוצר משחק משמעותי, אז אתה חייב ליצור משחק עם כוחות, אחד מול השני, זה נקרא בלשון התנ״ך, זה לעומת זה עשה אלוהים, ועם זה אתה מתחיל לשחק עם הכללים. ואם אתה משחק בצורה רצינית ומשמעותית, אתה משחק נורמלית, אני לא יכול עכשיו להגיד, טוב, אני, כלל זה לא מתחשב בכלל הזה, אני לא מתחשב בכלל הזה, מה זה מתחשב? זה הכללים של המשחק. שזה יש שופט, שזה יש מנצח, שזה יש, זה כל הסיפור פה. זה יש פה מערכת, כאילו חיים פנימית של המשחק הזה, וזה הסיפור שלו. פעם אמרנו שאם אדם רוצה לראות אם הוא יתבגר מדי, או לא יתבגר מדי, שיראה אם הוא נהנה לשחק עם הילדים שלו, או עם ילדים בכלל. אם הוא נהנה לשחק עם ילדים, סימן שיש בו עדיין ילדות חיובית. אם הוא כבר לא נהנה ממשחק, אז הוא כבר איבד משהו בניצוץ, שצריך להיות לכל מבוגר. מחזירים. כן, זה עדיין אומר שמי שאיבד, יש פה סדנה להחזרות, ניצוצות המשחקים. וחשוב ש... על כל פנים, אז זה המקום הזה של המושג הזה, משחק. אז לפי זה, מה זה שיחקתי במצרים? שיחקתי, זה לא במובן הפשוט של האגתי, אלא במובן של כמו משחק. זאת אומרת, מצד אחד, הקדוש, יש פרו, הנה מלך, יש שתי מלכים, משה מלך ופרו מלך, אולי גם אלוקים הוא סוג של מלך, ופרו הוא המלך, מלך אחר, ויש מאבק בין המלכים, ודיון, ומי יעשה מה, ואיך יעשו, ומה יעשו. והקדוש ברוך הוא בוחר להשתתף בתוך המשחק. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מקבל לו כללים וחוקים, פיזיקה, נכון? יש כל מיני כללים. הקדוש ברוך הוא בדרך כלל פועל לפי הכללים של העולם הזה, שזה הוא קבע את הכללים. האם הוא חייב לפעול לפי הכללים? לא. לא. כשהוא רוצה, אז יש כללים אחרים. הוא אומר, לא, זה לא הכלל, זה את הכלל הזה, זה פתל אותו לרגע. זה עולם הניסים. עולם הניסים הוא בעצם עולם שמשהו שמאחורי הכללים, העולם האמיתי, חודר לעולם המשחק. לעולם שבינינו נראה כעולם האמיתי. אז הנס בא אומר לך, תשמע, פה נראה בעיניך עולם אמיתי כמו שאתה חושב, לא, זה לא עולם אמיתי. זה חלק מהעולם, זה עולם יש לו כללים וחוקים, וגם הקדוש ברוך הוא בסוף זה לפי הכללים, אבל יש עולם אחר, שהוא באמת העולם האמיתי, המלא יותר, הרחב יותר. עכשיו, הקדוש ברוך הוא בדרך כלל פועל לפי הכללים והחוקים שהוא קבע, ולפעמים
ברצותו, חורג מהכללים. בדרך כלל הוא לא חורג עד הסוף, הוא חורג נקודתית, ספציפית, כי הוא רוצה את החיים. הוא רוצה שאני אהיה חלק מהסיפור הזה. הדבר המובהק ביותר זה בעצם הסיפור של יציאת מצרים. כי מצד אחד הקדוש ברוך הוא הולך עם הכללים, ועם פרעה, ועם מלך פרעה, ועם משה, ותלך ותחזור כמו שאמרנו. ומצד שני, פתאום נכנסים כוחות שהם לא מהסיפור פה. פתאום ברד, הרבה, חושך, רגע, פרעה אומר, רגע, זה לא כוחות. כבר החתומים אומרים, רגע, כבר בקינים, זה אצבע אלוהימי. זה אפילו לא כשפים, שזה אנחנו יודעים לשחק במשחק הכשפים. אבל כבר הקינים כבר עברת השלב, זה כבר אתה הביא עלינו נשק לא קונבנציונלי. זה לא כבר במישור שלנו. ואחרי זה עולה עוד מישור ועוד מישור, עד שמגיע לברד. הרי כבר בהתחלה, החרטומים לא יכלו להפוך את הדם למים חזרה. לא יכלו להחזיר את הצפדים חזרה, זה ברור. הם רק היה להם איזושהי נגיעה, איזשהו מגע בעולמות האלה. ואיזשהו סלב אם תיאשו לגמרי, וזהו, כבר גמרנו, כבר אתה הפלקת לליגה אחרת. אתה בעולם אחר לגמרי. אחרי זה ברד והרבה וחושך, זה כבר עולמות אחרים שאין להם שום השגה בהם. אחרי שבחור הוא כאילו נכנס מעבר לכללים. אבל מצד שני, הוא כן בתוך המציאות, עדיין. הוא עדיין לא שבר תקדים לגמרי. אז מה קורה פה בעצם? יש פסוק של דו ממדיות כזאת. שמצד אחד, מה הקדוש ברוך הוא בעצם סיפר לנו? הרי אם הוא היה ממוסס את כל הכללים, את הכל, אז לא היה שום משמעות מה לספר בוזדי מנחה במנחה. הרי בוזדי מנחה במנחה במנחה, יש את ההיסטוריה שלנו, כל ההיסטוריה המוכרת. וההיסטוריה המוכרת זה לא שהאנשים הם כלום. יש היסטוריה, שלמה, סתכלו ספרי היסטוריה, זה מדפים שלמים של ספרי היסטוריה. סיפורים ואירועים ועניינים וכללים וחוקים, חוקי חברה, חוקי... האש שורפת, הפגז יורה, נכון? ואם זה פעם אל ברזל שובר את החומה, וחיל גדול מתוחכם מנצח בקרב. יש בזה חוקי ההיסטוריה, מה שנקרא. אז בשדה מנחה עובד מנחה, יש את חוקי ההיסטוריה. מצד שני, יש את ההשגחה האלוקית. וכל התנ"ך, הסיפור של התנ"ך, המשמעות של התנ"ך, זה להראות את ההשגחה האלוקית בתוך ההיסטוריה. זה לראות מצד אחד את ההיסטוריה, מצד שני את ההשגחה בתוך ההיסטוריה. האיר השם את רוח כורש מלך פרס. זה לא קורה לבד, אומר לך התנ"ך. האיר השם את רוחו. וכל ההיסטוריה שלנו, וכל השופטים, הוי אשור שבט אפי, מטה באדם זעמי, ואני מגוי צפון, מגוי מרחוק, ונבוכדנצר עבדי. רק ההפטרה קראנו, שהקדוש ברוך הוא פוקד על פרעה, והביא את נבוכדנצר, ומזיז מפה. מה? אז ההיסטוריונים רואים שנבוכדנצר בא וכבש את מצרים. אבל הנביא אומר, לא, הקדוש ברוך הוא פגד את עוון מצרים עליה. התנין הגדול עובד זה תוך יורם. זה הראייה הרוחנית התנכית. הנבואית, שהיא מסתכלת ואומרת, תדע לך, שמעבר לחוקים שאתה מכיר, יש חוקים יותר פנימיים, יותר גדולים. זה חוקי הרוח של העולם. ומשם צריך נבואה, צריך נביאים. וזה כל מה שאנחנו אומרים לגורך כל ההיסטוריה. תחשבו על זה שכאשר בא איזה שליט בגלות, וגזר איזה גזרה, אז תמיד בעם ישראל היו שתי ראשים. ראש אחד, זה השתדלנים. השתדלנים זה מקצוע איך להתרפס ולהכניף ולשלם כסף ושלמונים, ובשביל לרצות השליט הארץ, כדי לעזור לו לבטל את הגזרה. לפעמים הוא מראש יצר את הגזרה בשביל לשלם את הכסף וכו' וכו'. והערות שלי היה לגזור תענית ותפילה. דורון תפילה ומלחמה, לגזור תענית ותפילה. מה הקשר תענית ותפילה? אנחנו פועלים בשני המישורים. מישור ההיסטוריה, ההשתדלות החוקים, מישור הרוחני של תפילה וההבנה שלנו. אנחנו יודעים בלבונו של עולם, יש פה שתי צדדים, שתי ראשים. זה ההיסטוריה הישראלית, זה התנ"ך, זה היהדות. אז מה קורה בעצם במצרים? במצרים, הדום המדיעות הזאת מתרחשת. מצד אחד, זה מאוד ברור שיש פה משחק. זה מאוד ברור שזה לא הסיפור האמיתי, שאתה קורא את הסיפור הזה במצרים, ברור לך שפרעה שנהיה מובס לחלוטין, מה השאלה בכלל? אין באמת כוחות, באמת. זה ברור לך. הרי הקדוש ברוך הוא לפעמים מתערב, אין נגמר הסיפור, אין פה שאלה בכלל. ומצד שני, באותו סיפור, יש ממש סיפור שלם, מתי פרעה מסכים ולא מסכים וקום, ועד שהוא לא אומר, אז הוא לא אומר, כמו שאמרנו קודם. ומשה מפה, ופרעה מפה, והמצרים מפה, וישראל מפה. זה חלק מהותי מסיפור יציאת מצרים. וחלק מכל התהליך של עשרת המכות. חלק משמעותי מהסיפור, מהותי מהסיפור הזה. יש לנו פה סיפור כפול, ברור, חד משמעי. אז זה נקרא משחק. ומצד אחד, זה יושב פה משחק, זה לא רציני באמת, אל תיקח את זה ברצינות. שיחקתי במצרים, מה זה, התעללתי, מה זה בכלל? השם משחק למה? מצד שני, יש פה סיפור שהתרחש, ויש פה, את זה אני רוצה ללמד אותך. ומה נספר באוזני בנך וממך איך שהתעללתי, שהכל פה בעצם הוא משחק. מחד. ומאידך, יש פה תהליך היסטורי ממשי. וזה קורה בו זמנית.
ואם נרצה נאמר, שאפשר להבין שיחקתי, אפילו במובן הקצה שבו פתחנו, כמו השם משחק למה, לועג. מה זה לועג? מה זה לועג? גם לועג אפשר להבין. כי מה זה לה? כל ליצנות האסורה, באו מליצנות העבודה זרה דשאריה. ליצנות זה ציניות, זה צחוק, זה לעג, לעג למי לעבודה זרה. מה זאת אומרת? כאשר יש כוח בעולם שתופס מימדים יותר ממשהו באמת, והוא אומר, אני מחליט, ואני אקבע, ואני בעל הבית, ואני הכל, כי זה עבודה זרה, מותר לצחוק עליו, להחזיר אותו לפרופורציות. מי אתה בכלל? מי אתה הר הגדול? לפני זה עובר למישהו. כן, איך אומר, הנה, אומר לעשיו, חזון עובדיה, הנה קטון את התיכם בגויים, בזוי אתה מאוד. מה אתה בכלל? מה אתה חושב את עצמך? אז אתה, בסדר, אתה, וזהו, אתה כל העולם, מה? וזה אמירה חזקה, וזה הצחוק, הצחוק מחזיר לפרופורציות. אז לכן השם ילעג למה, מול פרעה שאומר, אני פרעה, ואני קובע, ואני הכל, ולדעך לא הזה שדובר את רגלו, אומרים לו, השם ישחק למה, מה אתה בכלל? מחזיר אותך לפרופורציות. בסך הכל בשר ודם, היום כאן בך בקבר, זה הכל. זה מי שאתה ומה שאתה. אל תגזים בכוחך, ואל תפוך את עצמך לאלוהים, ועל זה צוחקים עליו. הצחוק מחזיר לפרופורציות. אל תיקח ברצינות יותר מדי את הפריץ הזה, את השליט הזה, את הנשיא הזה, את האישיות הזאת. כל הכבוד. ופה אפשר לצחוק מדי פעם, להחזיר לפרופורציות. יש בעל הבית ויש כל מיני אנשים שאנחנו שובים והכל, אבל רק אנשים. הם שותפים והם בוחרים, הם חלק מהסיפור, אבל זהו, הם לא הסיפור. ואת זה צריך לספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, בכל הרובדי. גם התעללתי לשון פעולה, כמו שאמרנו בשם הרשב"א באונקלוס, שהתעללתי, עלילה מול עלילה, פעולה מול פעולה. גם התעללתי במצרים לשון משחק, יש פה, אתה רואה בבירור שיש פה בעצם סוג של משחק, ויש את העולם האמיתי שבאחרי המשחק, אז זה גם, וזה מצד אחד, מצד שני יש פה סיפור. וגם התעללתי, אפילו שיחקתי, במובן הזה שאתה עכשיו את עצמך מלך העולם, מי אתה? גם בזה קיים, בתוך הבדה התעללתי. ואת כל הרובדים האלה, שלושת הרובדים האלה צריך לספר באוזני בנך ובן בנך, כי זה המתכונת שלנו להיסטוריה הישראלית. למה לצנות אסורה בכללי, ואז זה ניתר בזה של עבודה זרה? לצנות בדרך כלל לוקחת משהו בעל ערך אמיתי, ומשביטה אותו. אפילו רגשות שבן אדם צוחקת עליו. אל תימות צוחקת. צוחקת על ערכים, צוחקת, צוחקת על... וזה הורס, זה שובר את הערך, זה משלילי. אבל כאשר יש דבר שהוא דמיוני, אז אתה שובר אשליה, לשבור אשליה זה טוב, כי אתה מגיע לאמת. האשליה היא הדמיונית, היא המוליכה שולל. אתה שובר את האשליה. אתה נגיד, לצחוק על סטלין, צריך כל סטלין, אתה משמש שעמים, הוא אומר, אתה צוחק על הטק. כי מה, אתה בסב אדם עזר כולה. אני אעשה עצמך מה שלא אתה. ולכן זה שרי. יש לזה גם אפקט חינוכי משמעותי. אז זה אנחנו מדברים על אשר התעללתי במצרים. וכמובן, לא סתם בחרתי בדבר תורה הזה. ואמרנו, זה קשור לנד יום. כשאנחנו מסתכלים על התוכנית הזאת, של תוכנית טראמפ, המכונה תוכנית טראמפ. טוב, אז אני אומר, פה כמה רובדים יש בזה. יש פה שאלה, שאלות מה לעשות, איך אנחנו צריכים לבחור. כן, דיברנו להתעללתי, שהמושג הזה שהתעללתי, יש פה הרבה רובדים. יש פעולות הבורא שהוא פועל במציאות, בהיסטוריה, זה רובד אחד. הרובד של ההשגחה האלוקית בהיסטוריה זה רובד. ויש רובד נוסף שמתכתב עם הרובד הזה, זה הבחירה שלנו אל מול התהליך הזה. מה אנחנו עושים, מה אנחנו בוחרים, וגם המלך הגוי בוחר. גם המלך הגוי זה חלק מהסיפור. אגב, מותר להגיד את המילה גוי היום בדורנו? טראמפ אמר, אור לגויים. אז גם לנו מותר. כן, כל שכן. אז אתה רואה שמצד אחד, אז לכן בואו נבדוק את זה בכמה רובדים. קודם כל ברובד הפנימי, עצם זה, עכשיו, מצד אחד, אנחנו הרי לא תלויים במות העולם, באמת. שיבת ישראל לארצו זה דבר נבואי, נצחי, דבר אחד מדבריך, השכול להשוב ורקם, וזה לא תלוי באף בן אדם. לא בישראל ולא במות העולם. זה מעשה אלוקים. בדיוק כמו יציאת מצרים. יציאת מצרים לא הייתה תלויה לא במשה, ולא בפרעה באמת, באמת הפנימית. כי יציאת מצרים כבר נמרה לאברהם ברית בין המתרים. גר זרעך ועבדו, אחרי זה בחוש גדול, נקודה, זה יקרה. זה נבואה שעברה לאברהם אבינו. אלא מה? חלק מהסיפור זה היה השותפות של משה ושל פרעה והכל, ושל ישראל ושל ישראל. אבל בעומק העניין, בפנימיות של הפנימיות, דבר אחר דבר, יכול לשוב וקם, יש בעל הבית על הבירה, ויש לא אלמנה היא ההיסטוריה במסיבותיה. יש מנהל, יש מכוון. ולכן, באופן פנימי ומהותי, יש בעל הבית, ובעל הבית אמר וקבע, שיש שיבת ציון, ושיהיה לא תלמיד תדאג תהם, וזה יקרה
גם אם נרצה וגם אם לא נרצה, וגם אם אותו להם ירצו, לא ירצו. אז לכן יש מימד פנימי שכל הזמן פועל ופועם בהיסטוריה. וכאשר אתה רואה פעולה אנושית, שהיא מבטאת את הפעימה הזאת בהיסטוריה, אתה שמח מאוד, כי אתה רואה עוד פעימה ועוד התבטאות של חזון הנביאים שמתגשם בדורן. עוד פעימה ועוד פעימה, זה מתחיל מעליות לפני מאות שנים, אחרי זה 170, אחרי זה כל מדינת ישראל, ואחרי זה יום ששת הימים, ועוד ועוד ועוד. כל פעימה ופעימה, זה שמחה גדולה, אמיתית, פנימית, לראות התפתחות. התפתחות בשיבת ציון. כל פעימה התפתחות בשיבת ציון, פנימית. ציפית לישועה, אומרה שציפית לדברי הנביאים בימיך, אתה חי בציפייה פנימית, וכל פעם שאתה רואה משהו שפועם בכיוון הזה, אתה מלא שמחה, הנה פועם, יש פה פעימה. עכשיו, אז לכן, המהות של הסיפור לא תלויה באף אדם. אבל בפועל של הסיפור נמצא עם הרבה אנשים. גם עם ישראל וגם עם אומות העולם. גם עם ישראל, לזכות לפעול עם אל. וזה החידוש הגדול של בית המדרש, של הרב קוק ותלמידיו עוד לפניו, ששיבת ציון לא מתרחשת אך ורק בידי שמיים בלבד, אלא היא מתרחשת גם כן עם פעולה אנושית, עם לקיחת אחריות, עם מסירות נפש. הרב קוק צעק, לארץ ישראל רבותיי, לארץ ישראל. ולפניו, עוד ואחריו, תהיו שותפים בעלייה, תהיו שותפים בגאולה. זה לא קורה לבד. זו הייתה אמירה. עכשיו, יש גם מקורות, אפשר להגיד אחרים, אולי עם הסוס, כן? או עם הנרוי מנני שמיה. טוב. אבל בפועל מה שנפסק להלכה, אנחנו רואים במציאות. וזה החידוש, שזה, עם זה הולכים להלכה, שצריך להיות שותפים עם אל בגאולה. יש לזה משמעות אדירה לבחירה שלנו, עם השותפות הזאת, להיות חלק מהסיפור הזה. כישראל ששותפים. וזה כל הסיפור של התנועה הציונית, וכל הסיפור של החיבור שלנו, מבחינה רוחנית לתנועה הציונית, מתוך הבנה שאנחנו שותפים בתהליך הזה, וחשוב מאוד שותפים בתהליך הזה, ועתידה בת קול, שמפוצצת בראשי הערים ואומרת, כל מי שפעל עם אל יבוא ויתן שכרו, להיות שותף בבת הגאולה, זה דבר נשגב ואדיר, גם שותף רוחני, בתפילות, מעשים טובים, וגם שותף מעשי. אז זה מצד ישראל, אבל יש מצד אומות העולם. ודווקא בגאולה הזאת, אומרים חז"ל, שלאומות העולם יש חלק חשוב בבחירה. עד כדי כך שכל העניין של שלושת השבועות, הידועות, אמרו חז"ל, אל תתגרו, כשהקדוש ברוך הוא השביע אותנו לא להתגרות באומות, זאת אומרת בהסכמת האומות. ונכון שזה פולמוס ארוך ורב, ולא נרחיב בו עכשיו בכל צדדיו, יש את חיים ויטל ויש עוד ועוד, אבל אחד השיטות המרכזיות בהלכה, סביב הנושא הזה, השיטה של האור שמח, שהוא אמר שכאשר הסכים האומות המאוחדות, בסן רמו, על הקמת מדינה יהודית, שר פחד השבועות. כך אמר, הוא שמח ופורסם. וזאת אומרת שלשותפות של אומות העולם יש ערך מאוד גדול. גם ערך הלכתי, אם מייחסים להגדה הזאת הלכה, וגם ערך רוחני, ששיבת ציון זה לא תהליך לאומי, בלבד זה תהליך עולמי. זה אולי אחת הסיבות למה צריך את הסכמת אומות העולם. כי זה לא רק תהליך איש, לאומי שלנו. זה כמו שאמרו הגויים, אור לגויים, יש לנו תפקיד עולמי. ולכן מאוד חשוב שגם אומות העולם יהיו שותפים במידה כזאת או אחרת בתהליך הזה. יש לזה ערך ומשמעות לבחירה של אומות העולם בשותפות שלהם בתהליך הזה. וגם זה חלק מהסיפור. ולכן, כאשר אנחנו רואים תוכנית הזאת, שהיא עוד פעימה, עד היום לא הייתה הכרה בינלאומית משום גורם בהתיישבות יהודה ושומרון. כי אמרו, זה כבוש. עכשיו, איזה כבוש? מה כבוש? זה ארצנו. זה תנ"ך, מה? לא היה, זה לא היה. זה המון המון השלכות ונגזרות והכל. והנה לראשונה, קם, אני אומר לראשונה, למעט הצהרת בלפור אולי, בהתחלה, שהכלילה את שני עברי הירדן והכל. מאז, הבריטים עצמם לא החזיקו איזה מעמד. ובאים ואומרים עכשיו, כן, הארץ ישראל שייכת לעם ישראל, זה הבטחה אלוקית, לא פחות. זו אמירה משמעותית מאוד שבאומות העולם. כלומר, א', ההכרה הזאת, זה באמת דבר שלא היה 75 שנה, אולי יותר, יותר. וזה קורה. ורק לפני 5 שנים, זה נשמע חלום הזוי. אין לזה שום סיכוי, לכן כל הנגזרות, שתי מדינות, והכל זה הדרך היחידה, ואין דרך אחרת, ואף אחד לא יכיר בנו. ואני זוכר את הפימפומים של ה... שזה מחבל ביחסי שתי המדינות, ואיך יכול להיות שתהיה ראש הממשלה, הורס את היחסים עם אובמה, וככה, וזה נורא חשוב לנו היחסים עם אובמה. לא יודעת אם אתם זוכרים את זה, אבל... אני זוכר נאומים רהוטים של אנשי האופוזיציה, כמה זה נורא, לחבל, אי אפשר להקל ראש
בחבלה, ביחסים, אמריקה. אין נאומים, אין נאומים. אחרי שהכל מתהפך, אתה פתאום אומרים, נגנזים, ואתה נעלמו, פתאום שאומרים חדשים. אחרים. זה פשוט, פשוט צריך לזכור את הנאומים שלו, לעשות איזה תזכור מדי פעם, ולא לא להתרשם מכל המילים היפות. אז יש פה אמירה מאוד מאוד משמעותית. ממש איזו התעוררות כזאת. עיר השם את רוח כורש מלך פרס, משהו מיוחד. משהו שמתעורר. זה משמח מאוד, זה דבר גדול, זה דבר משמעותי. וגם מצידנו, גם מצידנו, לבוא להגיד ריבונות, גם לפני מה, כמה שנים. אני זוכר, זה לא בזמן, גם אתם זוכרים. מי דיבר על ריבונות? אני זוכר את זה, תראו, עיתון ריבונות. דיברנו על זה, כן, כמה זה ריאלי, ורוצה, מי שאלפנו לריבונות, אבל לנסות עכשיו לייצר משהו מעשי לריבונות? רק לפני 7-8 שנים זה היה, זה לא היה, זה לא היה לפרק. והנה קמו, יאמר לזכות תורת הריבונות, נדיה מטר ויודקת סובר שדיברו בפה מלא. האומץ זה לדבר בפה מלא, זה להגיד את האמירה הזאת חד וברור ובהיר, ואחרי זה להמשיך אותה, שזה לא מתוך אמונה. זוכרים בני קצובר, אמונה גדולה, לא סתם אמונה. וכאשר זה בא משם, זה פועל וזה משפיע, וזה חלק מהסיפור. אז גם שראש ממשלת ישראל בא ואומר, כן, ריבונות, זה דבר גדול, זה דבר מובן מאליו, וגם בפעימה הזאת, על חלק הזה, זה דבר גדול ומשמח מאוד. ובמיוחד, שברמה הפרקטית, זה כאילו כזה חד משמעי שצריך להיות על ריבונות כן, אבל שאר הדברים לא. אז עד כאן החלק המבורך של הסיפור. אז עד כאן חלק שני בסיפור. החלק השני, זה כל הסיפור שמוסד, גם מדינה פלסטינית, על 70% שופטי ארץ ישראל, זה דבר נורא. וזה איסור ברור, איסור תורה, ישבתם בה, אסור לתת שום חלק לאויבינו, לגויים בכלל, לשלוט על ישראל, על ארץ ישראל. כל חלק מארץ ישראל, אסור לתת אותו בידי אומות, לא תכונה, נלחם בקרקע. אפשר להתפלפל בפעולים הלכתיים, אבל לא נתפלפל בהם עכשיו. אז יש פה אמירה ברורה, זה ברור שזה אסור. וזו בעיה קשה. אז מה אתה עושה שיש טוב ורם מעורבבים יחדיו? זו בעיה קשה מעשית, זו בעיה קשה מהותית. בכל הקשר זה בעיה קשה, מה עושים בסיפור הזה? עכשיו, אם אפשר ללכת על ריבונות, קודם כל, ריבונות עכשיו, ועם המדינה, בוא נחכה, בוא נראה מה, בוא נמשיך את זה הלאה, נתחיל כל ריבונות, אחרי זה נדבר. זה לכאורה נראה דבר שכן כדאי לעשות אותו. אני חושב שאפילו 90% מרבני ישראל הסכימו לזה, שזה דבר נכון. אם צריך גם וגם, זה סיפור מאוד מורכב. הרבה מחכמי דורנו מתנגדים בתוקף, יש בחכמי דורנו, גם הציוניים וארץ ישראלים, שלא מתנגדים בתוקף. יש כאלה שאומרים, שאנחנו אומרים לא, אבל אם זה יקרה, זה טוב, כי ככה זה עובד. כמו נגיד החלוקה, שברור שמיכאל חתית, היה אסור להסכים תוכנית החלוקה, ולכן אגודת ישראל לא הסכים תוכנית החלוקה. והרב זמבה אמר, שרק מי שיש לו את העוז אמר לקרוע חלקים מארצנו, מתורתנו, הוא יכול, יש לו את העוז, לקרוע חלקים מארצנו הקדושה. מנשר של אגודת ישראל בפולין לפני מלחמת העולם על הרעיון של חלוקה. וגם המזרח התנגד. מאידך, שרואים את ההיסטוריה, לא כזה ברור ש... זאת אומרת, רואים, יש בו חוביל את ההיסטוריה בצורה אחרת. זה רואים. נכון, תמיד יכול להגיד כן, אבל אם היה אחרת, זה היה פועל אחרת. אולי. אולי. בפועל אנחנו רואים שהמציאות היא פועלת אחרת. ולא תמיד אנחנו מבינים עד הסוף את התהליכים. וכמו שאמר הרב ציודה, בהתחלה הוא זעק את הצריך ילקו ובכה וכאב, ואחרי זה אמר עוד משפט, מת השם הייתה זאת, היא נפלט בינינו. יש פה בתהליכים, אלה דברים נפלאים מאיתנו, כולל נפלאים מאיתנו בחשיבה ההלכתית שלנו. דברים קורים, גם מעבר להשגות הפשוטות שלנו. וככה זה עובד וככה זה קורה, וצריך לזכור שזה ככה זה קורה. טוב, אז מה לעשות? זאת שאלה גדולה. צריכים אולי בזה להתאסף חכמי דור, ביחד ולהכריע. אני לא חושב, זאת אומרת, בעיניי לפחות, קשה מאוד שרב אחד יכול להכריע לכולם. זה נראה לי קשה. לא אומר, אני לא כמובן אומר מה לעשות לאף אחד, אני רק אומר מה אני יודעתי. יש דברים כאלה באמת, באמת, צריך לפחות 10, 15, 20, אתם דרך כלל גדולים, זקני הדור, צריכים לשבת יחדיו, לברר ולהוציא איזו אמירה ברורה. וגם אם לא כולם, אז 10, וזה לא, אז דבר שקרה, קורה, מתאספים למדי פעם. הלוואי שגם בדברים כאלה צריך לעשות משהו כזה. לא פשוט לנו, אין לנו סנהדרין, ולכן הכרעה הלכתית חד משמעית היא הכרעה קשה,
באופן פשוט גם וגם זה אסור, כמו שאמרתי, אבל מה עושים ואיך עושים בסיטואציה הזאת בדורנו? זו שאלה לא פשוטה. האם אפשר לצור איזשהו פער בין אמירות עקרוניות, מוחלטות פנימיות, לבין פרקטיקה, כלומר, אתה מתנגד, אבל לא מתפטר מהממשלה? יכול להיות שכן, זה אופציה לדעתי. אבל שוב, אני לא חושב ש... לפחות אני לא מקומי להכריע בשאלה הזאת, הקשה הזאת, בין איזה שאלה לגדולי הדור, וגם ביחד. קשה גם אפילו גדולי הדור אחד, דבר כזה. שאלות הרות גורל ומאוד רבות פנים. על כל פנים, זה לא סותר, גם ההכרעה הזאת, הספציפית הזאת, לא סותר את זה שצריך להילחם בכל עוז בעד הריבונות, ולא סותר את זה שצריך לסמוח על התהליכים הפנימיים שמתקדמים ומתרחשים לנגד עינינו. לסמוח וגם לפעול ולבחור ולהמשיך לבחור וללחוץ כדי להיות שותפים רק בסיפור הזה, שיהיה סיפור טוב ואמיתי. ומצד שלישי, לא לזכור, לא לשכוח שמעבר לאנשים שיש פה, גם היהודים וגם מלכים האמריקאים, יש בעל הבית שיותר חשוב מכל מלך כזה או אחר, ובסך הכל, בסדר, יש מלך כזה או אחר, אבל יש בעל הבית לבירה, והוא הבעל הבית באמת. גם זה צריך לזכור. ואם מגזימים לכאן או לכאן, אז אפשר לצחוק מדי פעם. לפעמים יש נשיאים שלא צריך, שזה קל, לא צריך כל כך קשה לצחוק. הם בעצמם משלבים הומור בדבריהם ובמעשיהם, ואז עוזרים לך לצחוק גם כן. לזכור שהם בשר בדם וזה הכל. אז זה קצת על תכלית רב. מפה נעבור למהות. שהבית הדרש שלנו. ואני אומר, בהמשך לתוכנית טראמפ, שמלמד אותנו גם כן, שכאשר אנחנו דבקים בעולם הפנימי שלנו, בתורה, באמת הפנימית, הרוחנית, גם עם דבר שלפני כמה זמן אני חושב לך רחוק, הנה זה קורה. כי בסוף החיבור הזה, הפנימי הזה, העמוק, הקדוש, לתורת הנצח וקדושת עם ישראל, זה מנצח. זה מנצח. והחיבור הזה מן הכל מתחיל והכל יונק. וזה השורש של היכולת שלנו לפעול במציאות. נכון, איך לפעול צריך הרבה חוכמה, והרבה להתיישב בדבר. אבל המהות של הסיפור מתחילה מהתנך. זה ברור שגם ראש הממשלה, הכוח שלו בא מפה, מבית המדרש. פיזי הזה, גם שהיה פה לפני כמה זמן, אבל גם בכלל, בתי המדרש, מהתורה, מהתנך. זה בא משם. זה בא מההיסטוריה של עושה בתוכה את התורה הזאת. וזה הזכות שלנו להיות בית מדרש, להיות ישיבה, שעוסקת בתורה, עמוקה, בתורה משמעותית, בתורה פנימית, תורת השם, קודם כל בכלל, שכל הדורות. ובתוך זה, את הקול המיוחד שלנו, של הישיבה שלנו, שברוך השם זוכה, שיש לה קול, בבית המדרש, קול מיוחד, של תורת ארץ ישראל. ואני אגיד פה דבר אחד, מהאפיון של כל תורת ארץ ישראל, שאנחנו מדברים עליו בכל מיני צורות, אבל אני רוצה לקרוא כמה משפטים מהרב קוק, על הקול הרוחני של, של הישיבה שלנו. כותב הרב באורות התורה, פרק י', פרק י' ג', בפרק שעוסק בתורת חוץ לארץ ותורת ארץ ישראל באורות התורה. אני קורא מאמצע סעיף ד' מעומק התחייה הרוחנית המוכנת לתורת ארץ ישראל. אנחנו נמצאים בתקופה של תחייה רוחנית, של שיבת ציון, בעיקר התחייה רוחנית ואחרי זה פיזית וחלק כל המישורים. אז מעומק התחייה הרוחנית, הגבולים וקירות הברזל שבין עניין לעניין, בין מקצוע למקצוע ילכו ויקטנו. אומר הרב, בתפיסת חוץ לארץ, לכל תחום בתורה יש גבול בפני עצמו, ואין קשרים בין, בין התחומים. בארץ ישראל יש חיבורים, זוכרים את המילה של חיבורים? אז אני קורא לכם את הרב קוק. תביא את, את מרן הרב, הרב ישראל קוראים קוק, זה רצק דבר. בלשון שלו, הוא אומר, הגבולות וקירות לברזל שבין מקצוע למקצוע ילכו ויקטנו. כלומר, החיבורים ילכו ויגדלו. עכשיו תקשיבו אותו. העולם הרוחני כולו יהיה מוזכר באוויר, באוויר חיי נשמות של ארץ חיים. בסקירה אחת. אתה מסתכל בבת אחת על כל העולם הרוחני. אתה לא אומר, פקיעות לחוד, עיון לחוד. נגלה לחוד, נסתר לחוד. אישי לחוד, לאומי לחוד. חסידות לחוד, איתאיות לחוד. ספרדיות לחוד, אשכנזיות. כל אחד לפני עצמו, אל תקרב זה על זה. נכון שלכל אחד יש אופי משלו. אבל בארץ ישראל, שמשם מתעורר כוח רוחני אדיר וחזק ורענן, הוא צריך לקחת כל האוצרות האלה וליצור חטיבה חדשה, פנימית ועליונה, שמחברת את הכל. תקשיבו טוב. הוד החיים לחמדת הרזים. חמדת הרזים, פנימיות התורה. תיקוני זוהר. ספרים אחרים שמראים פנימיות התורה, מדרשים. ברק הפלפול. והתעודדות התחייה של כנסת ישראל לאדמת הקודש. כלומר, הרצון להיות שותף, וזה שעם ישראל חוזר לארצו, הרצון הזה. תגיד, מה זה קשור לבית מדרש?
הרצון שעם ישראל יחזור לארצו ולהיות שותף בזה, זה קשור לבית מדרש, זה קשור לדעות פוליטיות, זה קשור לדברים אחרים, מה זה קשור? העולם הפוליטי קשור לבית מדרש, זה לא קשור, זה בגלות. בעצם זה קשור. כי אנחנו מחוברים לארץ הזאת ולשיבת ציון, וזה חלק מבית המדרש. התעודדות התחייה של כנסת ישראל על אדמת הקודש, בירור ההלכות, מצד אחד, הוא לא כתב, והתרחבות החיזיון והעשירה. מצד אחד, בירור הלכות, וההבנה עמוקה בעולם ההלכה, ובהלכה ביון, והלכה בכל הצדים. ומצד שני, התרחבות החיזיון והעשירה. כן, גם חיזיון, גם שירה, גם מצירה רוחנית. חפץ השקידה המצוינת, מצד אחד, חפץ שקידה מצוינת, לשקוד על התורה, נדבר על זה עוד רגע. ומצד שני, ההתפתחות הגופנית. כל אלה וכיוצא בהם, כמו שהזכרנו, תוספנו, כל אלה וכיוצא בהם שבחוץ לארץ, ובנוהג שבעולם לפני ימי התחייה, העומדים אחר כותלנו, היו נדונים כרחוקים זה מזה, וכסותרים זה את זה, עם גוף אז לא הרוח, עם פוליטיקה אז לא בית מדרש, עם ספרדי אז לא אשכנזי, אשכנזי אז לא ספרדי, זה לא עובד ביחד. הנם עומדים לנו עתה להיות מאוגדים בחוברת של קשר ואגודת אמת, וכל אחד מסייע את חברו. לא רק שלא מצר אותו, לא רק שלא סותר אותו, לא רק שלא מבלבל אותו, אלא זה כמו אשכול, שהכל מחובר אליו ויונק ומאשיר זה מזה. כל אחד מסייע את חברו להרחבתו, להעמקתו, להתפשטותו ושכלולו, וזה הולך ומתפתח, ואז זה בית מדרש אחד, יכול להיות מעיין גדול בהלכה ופוסק רציני, ויכול להיות איש מעיין בסוגיות ולמדנות, ויש לי שיר שכותב שירים, ויש לי שכותב סיפורים, וחמישי שפועל יישוב, והרבי שהולך לגרעין ומחזיר בתשובה, חוזר מתשובה מעורר לתשובה יהודים, והחמישי שלומד בקיאות, והשביעי שלומד עיון, והחמישי חסידי, וזה מתעורר, וזה הולך, וזה בקשות, וזה ניגונים, וזה עולמות שלמים שהולכים ומתעוררים יחדיו. ואין סתירה פנימית, האוויר עד ארץ ישראל, שהתחייה הרוחנית מעורר אותה. ואז זה עומק בתורה, במקרא, בתנ"ך, בחז"ל, במדרשים, ועומק בעיון עמוק, ועומק בהלכה, ושילובים. הכל הדברים האלה מתעוררים ומתייחדים. אני חושב שאחד הקולות הצלולים ביותר היום, בתי המדרש הציונים, זה המדרש שלנו, בתחום הזה, במקום הזה. וזכינו, זכות, זו זכות, וזו אחריות, וזו שליחות שיש לנו. בהקשר הזה, יש עוד דברים שמאפנים את הקול הייחודי של בית המדרש שלנו, וזה בעצם חזון המועד. מה שיחה מיוחדת על הקול הזה. אבל אפשר לראות את הקולות האלה אחר כך מתגלגלים. בבתי המדרש, הבנות, בבתי הגרעינים, בבתי המדרש, בישיבות, במחנכים, ברב קהילות, באנשי מעשה צדיקים. וצריך לזכור תמיד. ואני אומר פה, למי שעכשיו נמצא איתנו פה בישיבה, קודם כל, בראש וראשון, שקידת התורה. שקידה בתורה. יומם ולילה. יומם ולילה בתורה, בגמרא. שלוש דרי גמרא. אבל בגמרא, באמונה, בתנ"ך, במדרשים, בפנימיות, באוויר רוחני, בהתפתחות גופנית, אבל הכל הכל מתחיל קודם כל בשורש של השקידה של התורה. יומם ולילה לא ישבותו. בזה הכל תלוי. והכל מתחיל משם, מהחיבור עמוק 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 לתורה, יומם ולילה. זה הדבר הראשון, ולהקים גדולי תורה. חזון שלנו, גדולי תורה, אמיתיים, מלאי תורה, מלאי אמונה, מלאי בכל המקצועות, בכל העושר והרוחב. מחדשי חידושים, מעוררי שירה וחיזיון, עד הקודש של רוח הקודש. את כל זה ישיבה צריכה לגדל, וזה האלף שבאלף. וזה האנשים הכי משמעותיים לעם ישראל, זה גדולי התורה, צריך לדעת את זה. ושנה, ושנתיים, וחמש, ועשר, וחמש עשרה, גדולי תורה. כל הזמן מתפללים בתורה, לומדים ולומדים בכל המסגרות, בכל ההקשרים. ממחנכים, וקהילות, ורבנים, ובמשפחות, בכל ההקשרים. ואחר כך, מתוך שליחות לאומית ועולמית, לא מתוך פרטיות. שליחות לאומית ועולמית, מלאה ועצומה ועמקה. ומתוך זה גם אנשי מעשה. בית המדרש קשור ונועד שלנו ובכלל לאנשי מעשה צדיקים, עובדי השם, שקובעים לתורה, שמוכרים לתורה, שקיימים משפחות, שעובדים בפרנסתם ובכלל, עושים שליחות גדולה בעם ישראל. זה חלק בית המדרש, חלק אורגינלי, חלק אורגני. בית המדרש, אנשי מעשה צדיקים. מידות טובות, חלוצים, יושבי ארץ ישראל, שותפים עם גאולה. זה החזון שלנו, חזון הישיבה, חזון בית המדרש הזה. מידות טובות זה בסיס. ובמקום הזה אנחנו הולכים לחנוכת בית המדרש, וכל הקשר לבוגרים, זה אני רוצה להדגיש, שזה לא כינוס בוגרים, מה שהולך להיות ביום חמישי. עזרת השם ברך.
זה הפעימה, זה אבן דרך בחיי הישיבה, שאחרי 26 שנה זה הזדמנות אדירה לחבור, עבר, הווה ועתיד, היה, הווה ויהיה. הווה זה מי שמצא היום עכשיו, הלב הפועם של בית המדרש היום, בית המדרש עכשיו הפועם, שזה ההווה, זה מה שפועם עכשיו. אני אומר גלות וזה גם העתיד. גם המשך של בית המדרש, גם הילדים יבואו, הילדים שלכם אולי, שלנו, שלכם, תלמידים, תלמידי תלמיד, שיבואו, זה גם קשור לעכשיו. וגם הדורות שהיו, שזה הבוגרים, הכל קשור, זה הוויה אחת. זה בעצם נתן לנו את התחושה שיש פה הוויה אחת גדולה, של עבר, הווה ועתיד. אנחנו קשורים לבית מדרש, בעל עומק, בעל תוכן, בעל שליחות, בעל חזון אדיר, לאומי ועולמי. ועכשיו אנחנו קשורים, כל אחד ואחד שעומד פה בהווה, הוא קשור לאנשים שהיו בעבר, גם אם הוא לא יודע, אבל הוא חלק, הוא, כשהם היו, כמו שאתם עכשיו, אז אתם בעצם בשלב הבא, כמו שיהיו השלב הבא. ככה זה, הכל קשור להווה, וזה ביטוי לקשר הזה, העמוק, של מה שהיה בהווה ויהיה. זה הסיפור. וזו הזדמנות עצומה לחבר את כל הבוגרים לדורותיהם, ורבני הישיבה לדורותיהם, להגיע ולהיות חלק מפעימת החיים הרוחנית הזאת של בית המדרש, והחיבור של בית הישיבה עם הקול הייחודי שלו. וזה המהות של הסיפור של מקבל בית המדרש. זה הבנה שיש פה באמת מאורע לאומי, וגם, אני לא אומר את המילה מגזרי, כי אני לא אוהב את המילה הזאת בכלל, אז לא יודע איך נקרא לזה. זה הזרם, ביטוי לאחד בית המדרש של הזרם הרוחני, התורני של שיבת ציון, דגל ירושלים. אירוע לעם, אירוע לזרם התורני הזה, ואירוע מאוד מאוד משמעותי לישיבה שלה, בכל הדורות. וזה אירוע רוחני במהותו, ממש רוחני, כי הוא עוסק בלב של הכל, בבית המדרש, במקום העברת התורה מדור לדור, מהדורות לסיני ומשם ואילך. זה הסיפור, זה המהות של הסיפור הזה. לזה מתכנסים כולם, לזה עובדים, לזה כל הלוגיסטיקה, לזה כל הטלפונים, לזה אולי אם תדרשו, להיות שותפים בעזרה לוגיסטית, הכל בשביל הפעימה הרוחנית הזאת. נוסף לפעימה הזאת, יש עוד מעגל, מעגל עצמו משפחתי כזה, סוג של קשר וחיבור ביחד, עזרה אחד לשני, כל המישורים, העזרה הזאת ממשכת, וחברות ורעות, שגם קשורים במעגלים האלה, קשרים בין אנשים, חמים, אדם יש לו חבר, קנה לך חבר, עשה לך רב, קנה לך חבר, זה חבר שלך בסוף. נכון שהשאיפות שלך הן עולמיות ועולמיות, אבל הוא חבר שלך, כמו המשפחה שלך. וזה מבטא את הצד המשפחתי הישיבתי בכל הדורות. כמו שאתם תבואו, עוד שם עוד 5 שנים ו-10 שנים, ותרגישו חלק ולהיות חלק את המדרש. והדבר השלישי, כמו שהזכיר אבי מורי גם, כמו דברים הדגועים, גם הנושא הכלכלי. וצריך לזכור, הנושא הכלכלי הוא לא הנושא העיקרי, אבל הוא חלק. כמו הכהנים, היו כהנים ולוויים. אנחנו נוטים לשכוח שהכהנים לא רק אנשי קודש עליונים, אלא גם ה-24 מתנות כהונה, שעם ישראל נתן ללוויים והכהנים. למה נתן להם? שגיד להם, תעבדו חצי יום, תהיו כהנים חצי יום. לא. כדי לחבר. כי אתה ישראל שעובד בשדה, יש לך את הכהן שכל המצא בעולמות הקדושים והעליונים, אתה תיתן לו והוא ייתן לך, וביחד תיצרו אומה שלמה, אומה חיה. אתה בוגר בית המדרש שלמדת, ואתה התפתחת, ואתה גדלת פה, תהיה שותף, שותף רוחני, ושותף כלכלי, כן, בכל המישורים. ואני אומר את זה גם לכם, גם לנו, ולכל הדורות, נזכור את זה. כי העולם הזה בנוי מנשמה וגוף, הוא לא בנוי רק מנשמה, הוא גם בנוי מגוף, וצריך להיות את החיבור הזה מנשמה לגוף. נכון שכבחורים אנחנו לא זוכים שיש גוף, לא זוכים שצריך לדאוג לגוף במובן הזה של להקים את מדרש ולשים שזה גוף ענק, וזה דורש מאמצים בלתי נגמרים. שמי שמרגיש את זה, זה אבי מורי כל יום וכל הלילה. אז חוץ מזה שבתיקוני זוהר, בעולמות העליונים, אז כל היום הולך עם העול המעשי, היומיומי, וזה עול כבד מאוד. לא סתם זה פורץ ממנו כל פעם הצד הכלכלי הזה, כי העול הזה רובץ לפעמים כל היום. ומצד שני הוא חי עם עולמות גבוהים, וזה באמת פלא ודוגמה לראות אישיות שיש לה שאיפות קודש אדירות, ומצד שני אותה שזמן לסבול את היום-יום הכלכלי בצורות אדירות. אבל זה אומר בצורה אמיתית שבאמת מתחברים השניים. ולכן קשר עם בוגרים כולל גם את הרכיב הזה, והוא חשוב, והוא משמעותי, והוא חלק מהסיפור. כמו הכהנים, כמו החיבור של מתנות כהונה. שזה חלק מהסיפור, זה לא בטעות. זה חלק אמיתי מהסיפור, ואני אומר את זה גם לנו היום, שעוד כמה שנים נדע את הסיפור האמיתי הזה. ולא נחיה בחלומות שכאילו הכל קורה לבד, לא יש חיבורים, וכל ההקשרים האלה, גם זה חיבורים, תרצו. עוד חיבור, לא כתוב, הרב לא כתב את זה, אבל אנשי מעשה ואנשי הרוח, הנשמה וגוף, גם זה חלק מהסיפור. אבל זה עוד אחד, זה רכיב אחד מתוך המכלול השלם והגדול. ויהי רצון שנזכה, אנחנו, כל קומת המדר שלנו, נמשיך להתפתח ולגדול, בקדושה, בתורה, שהכל שלו להמשיך להתגלגל לעם ישראל ובעולם, נוסיף עוד ועוד אור וקדושה וגאולה. נזכה כל עם ישראל להיות שותף עם אל,
בגאולת ישראל, נזכה לראות בדורנו בימינו את הגאולה מתממשת עוד ועוד, כולל התוכניות יום של לבן, שיצא מהם משהו מעשי, שתוכל לראות אותו קוראים עור וגידים. ומתוך זה כולנו כעם נזכה לגאולה שלמה, מהרה בימינו, אמן, תיקון עולם, מלכות שדי, ברוכים תהיו.